כפר גדעון עמק ישראל. שנה וחצי לאחר שוועד האגודה החרדית בכפר גדעון עטמה את קורת הגג של נכים 100% לכושר הסתכרות של אחים פרקש בכפר גדעון, כך זה נראה. פסק הדין שהוצא בתרמית לכאורה הוא פסק דין של פינוי, של העתקה של המבנים מהשטח הנגזל אל השטח הנותר, מה שוועד האגודה החרדית בכפר גדעון עשו באמצעות קבלן האוצלאפ אבי חמו, זה אטימה, אטימה של קורת הגג של אנשים נכים, ניתוק מחשמל, מים וכו'. השכן ניחס לעצמו את עצי התמר שאבא שלי שתל, עצי התמר שהוא הביא מבית שאן, שתל אותם כאן, שכן ניחס אותם לעצמו, טוען שמכרו לו חלק מהאדמה שלנו. כך גזלו אנשים נכים, אנשים קדושים בארץ הקודש, והעם בא אלינו ואומר שעל הפשע האכזרי הזה כל העם ישלם, כל העם ישלם על הפשע האכזרי הזה. יום אדוני קרוב מאוד. עצי הזית ששתלנו בילדותנו, כל זה השטח הנגזל. ההרס. כאן האוצלב זרקו את המחסנים שאבא שלי בנה, את האורווה, את הדיר, את הלול הקטן, עצי הפרי שעקרו, חיות המשק שלנו נגנבות, מסתובבות. יש פשעים שאין עליהם מחילה ואין עליהם כפרה, וישלמו עליהם גם השלישים גם הרביעים, כמובן שהבנים ואבות הפושעים, וכל העם ישלם על הפשע הניתב הזה. כי מה שעשו לאחים פרקש בכפר גדעון, אין מחילה, אין כפרה, לדיראון עולם.